היי, אני גל פליקס ברודט, מנהל חברת יוניטי לפעילויות חיבור וגיבוש, ותלמיד מסור של אור ברנט, שהעשיר אותי בכל כך הרבה ידע וכלים לחיים שלי. אני חייב להגיד, לפני 14 שנים באתי לקורס שלו, למשחקולוגיה בפעם הראשונה, וזה פתח לי את היצירתיות מאז, האהבה למשחקים וההבנה שהכל זה משחק בחיים, ורק צריך ליהנות מהדרך. ומאז ועד היום אני מעריץ את אור, אני עוקב אחריו, אני לא מפסיק להתעסק במשחק בחיים שלי בכל רגע ורגע. בצורה שכל העסק שלי בנוי מתוך המשחק, והאהבה שלי לתוצאה שאני רציתי להביא לחיים האלה, לחבר בין אנשים. והמשחקים שיוצרים חיבור בין אנשים, הדרך לייצר את המשחק הזה היא כל כך אינסופית, האפשרויות כל כך גדולות. ואור עזר לי להבין את זה, שיש כל כך הרבה סוגים של משחקים, וכל כך הרבה אפשרויות אפשר לשחק עם משחק, ולהתאים אותו למי שצריך להתאים אותו, בין אם זה ילדים, מבוגרים, מנהלים, גמלאים אפילו, שאני עד היום עדיין מוצף בהשראה, וממשיך לעקוב, ואפילו קניתי את הספר שלו, הייתי הראשון שקנה את הספר שלו, איך שהוא יצא לדעתי, בין הראשונים, אני לא אהיה ראשון, אבל בין הראשונים, ואני ממש מודה לכל רגע שהזדמן לי להכיר את אור ואת מה שיש לו לתת לעולם הזה.